כל כך הרבה אנשים נפגעו כתוצאה מהקורונה. העסק שלי נסגר. אני מתגעגעת להורים. אני מתגעגע לגן. אבל אף אחד לא נפגע כמוני. כי אני סטנדאפיסט, וסטנדאפיסט בלי קהל זה כמו משהו בלי הדבר הזה שהוא צריך. וניסיתי. ראיתי ברחוב מגש של פיצה זרוק, ויונים אוכלות ממנו. אני לגמרי הייתי אוכל ממנו, אבל לא, אני בן אדם. אתם על מיוט? לא, אחי. ניסיתי הכל. ולגמרי הייתי אוכל ממנו, אבל לא, אני בן אדם. שקט, מה יש לך? עשיתי כל מה שאפשר. לא, אני בן אדם. עשיתי את הרופאת משפחה הכי גרועה בעולם. עשיתי בדיקות דם לא. כלום לא עבד, אז החלטתי לפנות למקורות. והיין נשך הנחש את איש והביט אל נחש הנחושת, וחי. מסתבר שאבות אבותינו כבר התמודדו עם מגפה. אבל האם הם מצאו פתרון? יכול ללכת? אלוהים שולח נחשים שיפגעו בעם, והפתרון היחיד שמשה יכול לעשות הוא לבנות נחש מנחושת, להציב אותו על עמוד, וכל מי שהביט אל הנחש, ירפא. אז מה שאתה בעצם אומר, זה שאפשר ליישם את אותו פתרון גם על מגפת הקורונה? בוודאי לא. בדיוק לא. איך אפשר בכלל? איך עולה לדעת? בעידודו של פרופסור שינן, אני מנסה למצוא גרסה עכשווית לנחש הנחושת התנכי. נחש! בסופו של דבר, אני מוצא פתרון. נחש נחושת לעידן המילניום. עכשיו, כל מה שנותר לי לעשות זה לגרום לאנשים להסתכל עליו. אני צריך את תשומת לב של כולם, כולם, להתרכז בבקשה ליד הגבינות. רוצות להסתכל? תקלי? תסתכלו לתוך הנחש. זה נגד הקורונה, זה נחש. מהתנך, משהו. אתה משהו מהתנך. לך זה חשוב, כי אתה כל היום זה תיסע רק... תסתכל ותיסע. מהקטנים ביותר... ועד הגדולים. הסתכלת לו בעיניים? כן. הנחש מוכתר כהצלחה. ועכשיו התקשורת מתחילה להסתקרן מהיוזמה. זה זמן טוב עכשיו להיכנס ולהירשם, כי יש לנו... מה יש מאחורינו? מה זה? מי אתה? זה נחש. מה זה? זה נגד הקורונה. אבל למה? אבל מה זה אומר? ולמה זה פה? לא יודע, תכף נבדוק. הוא עושה עם הלשון, אוקיי, בסדר, יפה מאוד. כל הכבוד, אדוני. שיחקת אותה. בעקבות ההצלחה המסחררת, אני מחליט להביא את התוכנית למי שהכי צריך לשמוע עליו. ואז, כשעם ישראל הסתכל הנחש בעיניים, כולם נרפאו. ועל הדרך, להצחיק אותו. אני לגמרי הייתי אוכל ממנו, אבל לא, אני בן אדם. ועכשיו אני קורא לכולכם ולקהל בבית, קחו 20 שניות, רק 20 שניות, ותסתכלו לנחש בתוך העיניים. אני יודע שחיכיתם לזה הרבה זמן, זה הגיע. זה עבד. זה עבד. אין יותר קורונה. אין באדמה.